אז ברוכים הבאים לפרק העמקה שלנו על Cloud Code. אם כבר הרגשתם שמיציתם את היסודות ואתם מוכנים לעלות שלב, זה בדיוק המקום. כאן אנחנו הולכים לעבור משימוש בסיסי לשליטה אמיתית. אוקיי, אז נצא מנקודת הנחה שהבסיס כבר שם. אתם יודעים איך לבקש קוד, איך לתקן באגים, איך להריץ פקודות. מכירים את הלופ הזה של הנחיה, פעולה, תוצאה, אבל בדיוק בנקודה הזאת, כשמתחילים להרגיש בנוח, הבעיות האמיתיות צוצות. מכירים את התסכול הזה? זה השלב שבו פתאום כלום לא עובד. חלון ההקשר נסתם, עלויות הטוקנים מזנקות, ויש את התחושה המרגיזה הזאת שהמודל פשוט שכח על מה דיברנו לפני 5 דקות. זה לא בראש שלכם, זו בעיה אמיתית במערכת. אז כאן, במדריך הזה, נעשה בדיוק את זה. נפתח את מכסה המנוע, נבין איך המכונה הזאת עובדת מבפנים. המטרה היא להפוך את Cloud מסתם עוד כלי בארגז לסוכן אישי, שעובד בשבילכם מסביב לשעון. תקשיבו טוב למשפט הזה, כי הוא כואב אבל הוא מדויק. לא להבין איך המערכת עובדת עולה כסף, והרבה. כל פיסת קוד מיותרת, כל מילה שלא הייתה צריכה להיות שם, זה פשוט כסף שנשרף. וזו הבעיה המרכזית. קוראים לזה ריקבון הקשר. תחשבו על זה ככה. למודל השפה אין באמת זיכרון. בכל פעם ששואעים אותם משהו, צריך לשלוח להם את כל היסטוריית השיחה מחדש. וכשהשיחה מתארכת, האיכות פשוט סונחת. זה לא באג, זה פיצ'ר. מגבלה מובנית שאנחנו נלמד איך לעקוף. אוקיי, שלב ראשון ואולי הכי חשוב. להשתלט על המשאב הכי יקר במערכת, חלון ההקשר. פה קבור הכסף הגדול, ופה נמצא החיסכון הכי משמעותי בזמן. אז יש לנו כאן אסטרטגיה של 3 רמות. אבל תראו את הדבר המעניין באמת. הפער בביצועים בין סונט לאופוס הוא קטן, זניח כמעט. אבל הפער במחיר הוא עצום, פי 5. להשתמש באופוס כברירת מחדל זו פשוט טעות יקרה. סונט הוא סוס העבודה שלכם, נקודה. הוא מתאים ל-80% מהמשימות. והמספר הזה הוא אמיתי לגמרי. מפתח שעבוד רק עם אופוס יכול לבזבז בשנה מעל $18,000 יותר. זה מטורף. אז הכלל פשוט. תיקון קטן ומהיר, הייקו. עבודה יומיומית, סונט. רק כשמגיעים לארכיטקטורה מורכבת, רק אז שולפים את התותח הכבד, אופוס. אוקיי, ועכשיו כמה טיפים פרקטיים שאפשר ליישם מיד. כלל ה-15 הודעות הוא קריטי, הוא פשוט מאפס את ריקבון ההקשר. הפקודה קומפקט היא כמו כלי ניתוח לדחיסת שיחות ארוכות. והכי חשוב, תגיות XML. זה כמו לתת למודל משקפיים כדי שיתמקד בדיוק במה שחשוב. טוב, עד עכשיו היינו במגינה. למדנו איך לצמצם נזקים ולחסוך טוקנים. עכשיו אנחנו עוברים להתקפה. מיומנויות או skills הן הדרך שלנו ללמד את Cloud טריקים חדשים ולהפוך אותו לכלי שעושה דברים באופן עקבי וניתן לשימוש חוזר. מילת הקסם פה היא לפי דרישה. במקום לדחוף לו הוראות כלליות שתופסות מקום יקר בזיכרון, המיומנויות ניתנות רק שהן רלוונטיות. והחלק הכי טוב זה תקן פתוח. מה שתבנו כאן יעבוד גם בכלים אחרים כמו Gemini או GitHub Copilot. המנגנון הזה שנקרא גילוי הדרגתי הוא פשוט גאוני. תחשבו שיש לכם ספרייה עם עשרות מיומנויות, אבל המערכת לא קוראת את כל הספרים, היא רק מסתכלת על הכותרות והתקצירים שעל הכריכה. רק כשהיא מוצאת את הספר הנכון, היא פותחת אותו. ככה חוסכים המון טוקנים. חשוב להבין את ההבדל בין שני הסוגים האלה. יש מיומנויות שנותנות לקלוד כוחות על חדשים, דברים שלא ידע לעשות קודם. ויש מיומנויות שמלמדות אותו לעשות דברים שהוא כבר יודע, אבל בדרך שלכם, עם הסגנון והכללים שלכם. זה מה שהופך את התוצרים שלו מפחות גנריים להרבה יותר אישיים. והנה הגענו לבוס הסופי. הבעיה הכי גדולה של כל המודלים האלה, העובדה שבכל פעם שמפעילים אותם, הם מתחילים מאפס. שכחו הכל. הגיע הזמן לתת לסוכן שלנו זיכרון אמיתי לטווח ארוך. רק תחשבו על זה לרגע. דמיינו שאתם מתחילים את הבוקר, והשותף שלכם כבר יודע איפה עצרתם, מה היו ההחלטות החשובות, מה הקונטקסט של הפרויקט, בלי להסביר הכל מחדש. זה חיסכון אדיר בזמן ובאנרגיה, וכאן נכנס הפתרון שהקהילה בנתה. Cloud Mem הוא לא עוד איזשהו כלי נחמד, תראו את כמות הכוכבים בגיטהאב, זה הסטנדרט, דה פקטו, לפתרון בעיית הזיכרון. זה מראה כמה הבעיה הזאת הייתה כואבת לכולם. והיופי פה הוא שזה פשוט עובד, אוטומטית. המערכת יושבת ברקע, לומדת וזוכרת. היא לא סתם זורקת את כל הזיכרון פנימה, אלא משתמשת בתהליך חכם כדי לשלוף רק את המידע הרלזדנקי ביותר לשיחה הנוכחית, כדי לא להעמיס על חלון ההקשר.
אוקיי, בואו נחבר את כל החלקים. 3 השלבים שעברנו עליהם הם לא סתם טריקים נפרדים. ביחד הם בונים שיטת עבודה חדשה וחזקה הרבה יותר. זאת התמונה המלאה. שליטה ב3 השכבות האלה הופכת את Cloud Code מלהיות סתם צ'טבוט משוכלל לסוכן כמעט אוטונומי שלם. יש לו זיכרון לטווח קצר, ידע נרכש שאנחנו בונים לו, וזיכרון קבוע לטווח ארוך. וזה השינוי התפיסתי הכי חשוב. מפסיקים לשאול שאלות ומתחילים לנהל. התפקיד שלנו משתנה. אנחנו כבר לא הנגנים בתזמורת, אנחנו המנצחים. אנחנו מגדירים את המטרה, נותנים את הכלים ונותנים לסוכן לעבוד. ועם השאלה הזאת אני רוצה להשאיר אתכם. תחשבו לרגע על האפשרויות שנפתחות. פרויקטים ארוכי טווח, ריפקטורים מורכב, תחזוקה של מערכות ישנות, כשהסוכן שלנו זוכר את כל ההיסטוריה, את כל ההחלטות ואת כל המורכבויות, הגבולות של מה שאפשר להשיג פשוט נמתחים מחדש.